השביעי לנובמבר בבוקר. אנחנו בודקים את הדירה, היא נקייה, השארה נקייה. החדר של הילדה יש טיפה קטנים למטה, לא נראה רטוב. הם הורידו את המאוורר ולא שמו מנורה, הם צריכים לעשות את זה. החדר של עומר נראה יבש לגמרי. שום דבר לא עלה מעל מה שהיה קודם, כך שאין נזילה בכלל. זה המעבר, כמו שהיה, רק יבש יותר. זה המעבר לחדר שינה. הם צריכים לתקן את העיל הזה, הם משום מה לא יודעת לעשות. נראה יבש לגמרי. האמבטיה בסדר גמור. הם עשו פיצוץ בבלטות בכניסה לחדר שינה. הזיזו את הארון קיר, כך שהם השתמשו בחדר. שום דבר לא מטפס למעלה, ונראה שוב יבש ומוכן לצבע, אבל אני כמובן לא האוטוריטה. ולזכותם ייאמר שהשאירו דירה נקייה. זה המטבח, והוא נראה בסדר. זה הסלון, והוא נראה בסדר גמור. זהו.